קלמר, אני יודע? כן, קלמר. עוד אחד! זה אין לו מזל, כל פעם שהוא הולך אני תופס. קח אותו לסלע. דחוף! רגע. יואו! בוא'נה, הוא ממש יפה, רפי. כן, דבר יפה. יאללה, שחרר אותו. תביא את השקית לפה, אני מחזיק את זה, לך תביא את השקית. יש חורים ברשת. כן, ואלה לא כמו סבידות, הם ארוכים כאלה, דקים. העיניים, את העיניים. איזה עיניים, מה זה? יאללה. תראה את השקית.